אל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה ויאמר כל אשר נשמה באופו אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה אמן סלע אחינו כל בית ישראל נתונים בצרה ובשביה העומדים בין בים ובין ביבשה המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה מי שבא אחוותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל כוחות הביטחון שוטרי משטרת ישראל